והוא ישיב לכם בשמחה. אז מקסי, תודה רבה על זה שאתה משתף אותנו. רק במקרה ויהיו שלא צריך לחזור לי עליהם, כן, לא שומע. אני יודעת. בבקשה. שלום רב לכם. קוראים לי מקסי או מרדכי לבני. אני בן 92. באתי לספר לכם את הסיפור של קצת ממה שקרה לי בזמן השואה. ואני לפני זה, יש לי איזה 3 נקודות קצרות שלפי דעתי הן חשובות כדי להבין את כל הנושא. הנקודה הראשונה נוגעת לתדמיתם של ניצולי השואה. אם אתם נפגשים במושג ניצול שואה, מיד מצטיירת תמונה של אדם זקן עם קמטים, חולני, אולי קצת לא נורמלי, מסכן. והתמונה הזו כמובן נכונה, כי יותר מ-70 שנה אחרי השואה, כל ניצולי השואה הם זקנים, יש להם קמטים וכו' וכו'. אבל התמונה היא גם לא נכונה. כי ניצולי השואה, כאשר עברו את השואה, כאשר קרו להם הדברים האלו, הם היו צעירים. כל מי שהיום, ניצולי שואה שעוד בחיים, היום בן 70, 80, יותר מזה, הוא אז היה בן 15, 20, 30. כי יותר צעירים, ילדים, צעירים מזה, לא היה להם צ'אנס לשרוד, וגם מבוגרים יותר, לא היה להם סיכוי. רק הצעירים, אני אומר, בני 12, 20 פלוס, היה להם סיכוי כאלו שהיו בריאים בגופם ובנפשם. אז ניצולי שואה הם לא זקנים מסכנים היו, הם היו צעירים. ואם אני עוד מעט מספר לכם את הסיפור שלי, תתארו לעצמכם שכל מה שאני מספר לכם, זה בכלל לא קרה לאיש הזקן הזה שמדבר אליכם. זה קרה לבחורצ'יק כמוכם, או קצת יותר מזה, ולא לאיש הזקן שמדבר אליכם. נקודה אחרת. ניצולי שואה זה אנשים לגמרי רגילים, לא מיוחדים. יש ביניהם אמיצים ופחדנים, חכמים וטיפשים, מכל הסוגים. הדבר היחידי שמשותף לכל ניצולי השואה, זה שמצאו את עצמם בזמן הלא נכון, במקום הלא נכון. ונקודה אחרונה ושלישית, אתם תשמעו פה סיפור אחד מתוך מיליונים של סיפורים. כי אתם יודעים הרי שמיליונים הלכו בשואה, וכל אחד מאלו היה לו סיפור ארוך יותר, קצר יותר, והסיפורים שקיימים, שמספרים אותם או שכתבו אותם או שהקליטו אותם, זה אולי 1,000, אולי 2,000 מתוך מיליונים של סיפורים שאף פעם לא יספרו אותם, כיוון שאלו שהיו יכולים לספר אותם נרצחו ולא בחיים. וזו הייתה הקדמה וכעת הסיפור שלי. נולדתי בעיר פראג, בירת צ'כיה. אבי היה אינטלקטואל, פרופסור, דוקטור, מומחה לשפות עתיקות, רומית, יוונית, פילוסופיה, והמשפחה הייתה חרדית, מאוד מאוד דתית. לתת לכם מושג כמה, בתקופת ילדותי היו בפראג יותר מ-20 בתי כנסת פעילים, ומתוך כל 20 פלוס בתי כנסת אלו, אף אחד לא היה מספיק מסורתי, מספיק שומר מצוות בשביל משפחת אבא שלי, ולכן למשפחה היה בית כנסת פרטי משלה. היה בית כנסת ששם התפללו כל בוקר וערב, שחרית, מנחה, מעריב. רק בני משפחתי, דודים, דודות בחגים ובשבתות, ובני דוד ובנות דוד. אמי הייתה גם כן ממשפחה דתית כזו, כמובן מגרמניה. היא התחתנה לאבי לפראג. ופה אני ככה בסוגריים אספר לכם על 2 מספרים מעניינים. המשפחה של אמא שלי, שהיא הייתה אחת מ10 ילדים, המשפחה של אמא שלי מנתה בתקופת ילדותי כ-35 נפשות. כל הדודים והדודות שלי והמשפחות שלהם. מתוך 35 נפשות אלו,
רק אחת נרצחה בשואה, אמא שלי, שנישאה לפראג, לאבי. או כל היתר, 34, יצאו מגרמניה בזמן בין 1933, כאשר הנאצים עלו לשלטון, עד שנת 39, שפרצה מלחמת העולם השנייה. ומול המספר הזה עומד מספר אחר. משפחת אבי בפראג, סבתא שלי, אמא שלו, דודים, דודות והמשפחות שלהם, גם כן מנו בערך 35 נפשות. מתוך 35 אלו של המשפחה הפראגאית שלי, 6 היו בחיים בתום המלחמה במאי 1945. 29 נרצחו או מתו בזמן השואה. שם 1 מתה מתוך 35, ושם 6 נשארו בחיים ו29 מתו. אני כבר בגיל צעיר מאוד ידעתי שהנאצים, היטלר, זה משהו לא טוב ליהודים. איך ידעתי? ילד בן 10, 7, לא כל כך קורא עיתון, טלוויזיה עוד לא הייתה קיימת, אפילו רדיו לא היה לנו. כל הקרובים שלי מצד אמא, כאשר הם ברחו מגרמניה, הם קודם כל הגיעו אלינו לפראג. כי המרחק בין נירנברג, העיר שאמא שלי באה משם, לבין פראג זה כמה שעות ברכבת, וכל הקרובים, כולם, דודים, דודות וכל המשפחות שלהם, נסעו קודם כל לפראג. פראג באותה תקופה הייתה אי של שלום, של דמוקרטיה, של שוויון, של חופש. אז כולם באו אלינו, היו כאלה ליום, יומיים, היו כאלה שהיו שבועיים, 3, ממש אצלנו בדירה נשארו, גרו אצלנו. עד שסידרו ויזות, כרטיסי הפלגה, כל מיני דברים כאלו. ובערבים, הקרובים האלו, הדודים והדודות, ישבו עם ההורים שלי בסלון וסיפרו להם מה קורה בגרמניה. שמרביצים ליהודים, ששוברים להם את החלונות, שמפטרים אותם ממקומות העבודה, ששולחים אותם מבתי הספר. ואני מהתקופה הזאת זוכר משפט שכנראה שמעתי אותו הרבה פעמים, כי הוא כל כך חזק בזיכרוני. אבא או אמא שלי אומרים לדודים האלו, זה נורא מה שאתם מספרים, אבל זה אצלנו בפראג, החופשית, הדמוקרטית, השוויונית, לא יכול לקרות. ואני חושב שהמשפט הזה, אצלנו זה לא יכול לקרות, הוא אחת הסיבות למה אנחנו לא יצאנו בזמן, כי יכולנו. רק אחי הגדול, אני אחד מ3 בנים, הצעיר, רק אחי הגדול יצא שבועיים אחרי שהנאצים הגיעו לפראג בשנת 39, הוא עלה ארצה והיה בין מייסדי קיבוץ חפץ חיים בדרום. הסתבכתי. התחלתי לספר על למה לא יצאנו. סיבה אחת, אצלנו זה לא יכול לקרות, חשבו. סיבה אחרת הייתה כלכלית. אבא שלי עבד כל החיים לקראת פנסיה, כבר לא היה צעיר. לפני שעוזבים את הכל ומתחילים מחדש בארץ חדשה, צריך לחשוב הרבה פעמים עם אחריות לאישה וילדים. סיפרתי שאנחנו יכולנו, כי הקרובים שלנו מאנגליה שלחו לנו מה שהיה נקרא פרמיט, רישיון של ממשלת, מין ויזה של ממשלת אנגליה, מזמינה את אבא שלי ואת אמא שלי ואת אחי הבינוני ואותי לבוא לאנגליה. לא כולם יכלו, וגם מצורפת לזה הזמנה של אחת האוניברסיטאות באנגליה, שהציעה לאבא שלי מקום עבודה. כך שאנחנו יכולנו בעצם לארוז מזוודה, לעלות על רכבת, ופחות מ-24 שעות אחרי זה היינו באנגליה הסיפור שלי היה נראה אחרת לגמרי. אמרתי 2 סיבות למה לא יצאנו. סיבה שלישית, יתר הקרובים. אבא שלי ומשפחתו יכלו לצאת.
האחרים, האחים שלו, המשפחות שלהם, האחות שלו ומשפחתה, הסבתא שלי, אמא של אבא, כל אלו לא הייתה להם אפשרות לצאת. ואני מוכרח להניח שגם זה היה שיקול שאבא שלי חשב, מה, אני אציל את עצמי ואת משפחתי הקרובה, ואעזוב פה את אמא שלי ואת האחות ואת האחים. ולבסוף, עוד סיבה מאוד חשובה, בזמן שעוד אפשר היה לצאת מאירופה, 1939 עד פרוץ המלחמה, אף אחד עוד לא ידע שתהיה שואה. אף אחד עוד לא ידעו שתהיה מלחמה, זה היה כבר ברור, אבל שתהיה שואה, שירצחו יהודים במיליונים בצורה תעשייתית, אני חושב שאפילו הנאצים עוד לא ידעו את זה אז. אמרתי שהמשפחה הייתה משפחה חרדית, דתית מאוד. אני בגיל 14 בערך הפסקתי להאמין. כלפי חוץ שיחקתי אותה כי לא רציתי להכאיב להורים. המשכתי ללכת פעמיים ביום עם אבא לבית הכנסת, המשכתי ללמוד עם הרב, שולחן ערוך ותלמוד ומה לא, אבל בליבי כבר לא האמנתי. הצטרפתי לתנועת נוער ציונית חלוצית בשם מכבי הצעיר, בערך מקבילה לנוער העובד והלומד בארץ, אבל ההורים לא ידעו על זה. התנועה, כמו כל יתר התנועות, לא יכלה לעשות הרבה תחת הכיבוש הנאצי כבר לא היה מועדון, אסור היה להתכנס במסגרות גדולות, אבל קצת יכולנו. אמרתי, הנאצים נכנסו לפראג, הרסו את צ'כוסלובקיה של אז, ב-15 במרץ 39, ואני בדיוק בר מצווה. זמן קצר מאוד אחרי שהנאצים באו, התחילו להנחית חוקים נגד היהודים. לא בבת אחת, כל שבוע, שבועיים יצא איזה חוק חדש. אני לא זוכר את כולם, אפילו לא ידעתי את כולם, אולי רק ככה מהשרוול. יום אחד יצא חוק שיהודים צריכים למסור את מכשירי הרדיו שלהם, אם היה להם. אחרי שבועיים יצא חוק, צריך למסור מצלמות, מכונות כתיבה, כלי כסף וזהב. יום אחד חוק, ליהודים אסור לבקר בבתי קולנוע ובקונצרטים ובהצגות. יום אחר, יהודים אסור שיגורו בחלקים מסוימים של העיר. יום אחר, יהודים צריכים להירשם ולמסור חשבונות הבנקים ובתים ומה לא. בסתיו, בנובמבר 1941, יצא, הייתי אומר, המכה לפני האחרונה, יצא חוק הטלאי הצהוב. אתם אולי ראיתם את זה בתערוכה פה. יהודי מגיל 6, אם אני לא טועה, מחוץ לדירה, מחוץ לבית, היה צריך שיהיה לו טלאי צהוב, מין מגן דוד בגודל של כף יד בערך, שהיה כתוב על זה בשחור יהודה, יהודי, בגרמנית. ואם עד אז, לפעמים העזת לעבור על החוקים, ללכת בחושך לטייל עם החבר שלך או עם החברה שלך בפארק הציבורי שאסור היה ללכת בו, או ללכת לשחות בנהר שאסור היה ליהודים כבר לשחות שם, או ללכת לקולנוע. ברגע שהיית מסומן, כבר לא יכולת להעיז, כי יהודים חיו שם בין נוצרים, גרמנים, צ'כים. ברגע שהיית מסומן, מצאו אותך בקולנוע עם הסימן הזה, מה הוא עושה פה יהודי? אסור לו להיות פה. והיה מלשין עליך לשוטר הקרוב. וכך קרה שהיהודים יותר ויותר נדחקו, הייתי אומר, לפינה, נשדד מהם רוב רכושם, והצרה הייתה גדולה. אמרתי, הטלאי הצהוב הייתה המכה לפני האחרונה. המכה האחרונה היה הגירוש, הטרנספורטים כפי שקראו לזה. בסוף נובמבר 41, הנאצים הכריזו שיהודים מגורשים מפראג,
בתחילה יצאו 5 טרנספורטים, משלוחים, בכל טרנספורט כזה נדמה לי בערך 1,000 יהודים, והם לא אמרו בדיוק לאן, לפולין. ומסתבר מהר מאוד שהיהודים ב5 המשלוחים האלו גורשו לעיר בשם לודז' בפולין, שם היה גטו. ומשם התחילו להגיע ידיעות גלויות, מכתבים, פתקאות דרך עובדי רכבת שחזרו לפראג, שמצבם בכי רע. אין עבודה, רעבים ללחם, גרים בצפיפות רבה מאוד, מחלות, הרבה אנשים מתים. אבל לא היה שום דבר עוד כתוב על הריגה, לא בשלב זה. באותה תקופה תנועות הנוער הציוניות, כולם ביחד, מבני עקיבא וביתר והשומר הצעיר ומכבי הצעיר ועוד, התחילו במפעל שהיה נקרא במילה הגרמנית הילפסדינסט, תרגום לעברית, שירות עזר. זה היה מתנהל כך. היינו מקבלים הנוער מהקהילה היהודית את רשימות האנשים שזומנו למשלוחים, לטרנספורטים. והלכנו בדרך כלל בן ובת, אבל לא רק. הלכנו לבקר 2-3 לפני תאריך ההתייצבות לגירוש, אצל האנשים שהיו מיועדים לגירוש, לעזור להם לארוז, לייעץ להם, קיבלנו קצת הדרכה בעניין זה, לעזור להם אפילו ברגע האחרון לסחוב את המזוודות עד לרכבת, עד לאן שמותר היה ללכת. ומהתקופה הזאת זכורים לי 2 מקרים שהייתי חלק מהם, שהם מאוד מאפיינים את המצב הזה. הלכתי עם בת אחת אל זוג מבוגר בלי ילדים. הוא היה איזשהו מדען, אני לא זוכר באיזה שטח, ואנחנו באנו לשם, והסתבר לנו שהם ארזו מזוודה אחת עם בגדים וקצת אוכל, משהו כזה. לכל אדם היה מותר לקחת מזוודה אחת. במקום המזוודה השנייה לשים בגדים ודברים נחוצים כאלו, הוא מילא אותה בספרים. ספרים שהוא כתב אותם, שהיה זקוק להם לעבודה שלו, ואנחנו מנסים לשכנע אותו. קח איתך רק 3 או 5 ספרים הכי חשובים לך, ובמקום יתר הספרים, קח עוד שמיכה, קח עוד לחם. זה יהיה יותר חשוב בתנאים קשים. אחרי המלחמה תקנה לך עוד ספרים. אני לא יודע אם הוא נשמע לנו. במקרה אחר, עם אותה בת, לא במקרה, הלכתי אל זוג אחר, גם כן בלי ילדים, שארזו מזוודה אחת עם דברים נחוצים, ובמקום המזוודה השנייה שהיה מותר להם, התכוונו לקחת איתם את התוכי שלהם. היה להם תוכי, זה היה כמו הילד שלהם. אני זוכר, רואה לפניי את הכלוב הזה, מין חצי עגול, מצופה בבד ירוק. הם גילו לי אותו, תוכי מקסים, צבעוני, שדיבר, הוא דיבר בצ'כית. ואנחנו מנסים לשכנע אותם. התוכי הזה לא ישרוד. לא יהיה לכם אוכל בשבילו, הוא ימות לכם. תשאירו את התוכי עם השכנים. ובמקום זה תיקחו עוד אוכל, עוד פיג'מה, עוד זוג נעליים. זה יהיה יותר חשוב. שם אני יודע, הם השאירו את התוכי עם השכנים. המשפחה הקרובה שלי, אבא, אמא, האח הבינוני ואני, היינו בין היהודים האחרונים שגורשו מפראג. כי אנחנו 4 באיזושהי צורה עבדנו בשביל הקהילה. שכחתי להזכיר קודם שזמן קצר אחרי שהנאצים הגיעו לפראג, אסרו על היהודים ללמוד יותר בבתי ספר ציבוריים, וכך נפלטתי מכיתה ז', 2 כיתות, אחרי 5 כיתות יסודי, 2 כיתות ריאלי, זרקו אותי משם. אחר כך למדתי עוד 1.5 שנה בערך במין, נגיד,
חטיבת ביניים שהקהילה היהודית אלתרה, ואחר כך הנאצים אסרו גם את זה. כך שמה שיש לי זה 8.5 כיתות, ובזה סיימתי את הלימודים הפורמליים שלי. אם אני יודע יותר מעל זה היום, זה רק מקריאה ומהחיים ומלימוד עצמי. אמרתי שארבעתנו עבדנו בשביל הקהילה, ולכן נשארנו בין היהודים האחרונים שגורשו מפראג ביולי 1943. אנחנו עולים על רכבת, נוסעים בערך שעה, כי הנאצים בינתיים פתחו גטו בצ'כיה, בעיירה ששמה בצ'כית טרזין, בגרמנית טרזיינשטאט. האתר הזה, המכון הזה, הוא בעצם הוקם על ידי אנשים שכולם היו בטרזיינשטאט, טרזין, והחליטו לעשות פה מין מקום לזכר הגטו בטרזין. העיר טרזין בצ'כיה היא קיימת עד היום. מי שמכם מכיר את עכו, היא בנויה באותה ארכיטקטורה, מסביב חומות מלבנים אדומות וחפירים שבזמנים קדומים אפשר היה למלא אותם במים, כמו בעכו, אותו סגנון. הנאצים, אחרי 5 המשלוחים הראשונים ללוד, לפולין, רוקנו את העיר טרזין מתושביה הצ'כיים, שלחו אותם למקום אחר, והפכו את העיר הזו לגטו, למקום רק ליהודים. ולאותו גטו, טרזיינשטאט, התחילו לשלוח יהודים קודם מצ'כיה, אחר כך מגרמניה, מאוסטריה, מדנמרק, מהולנד ומעוד ארצות. כל משפחתי הרחוקה יותר, זאת אומרת, חוץ מאבא, אמא ואחי הבינוני, נשלחו לטרזין, ואנחנו ליווינו את כולם, ואנחנו כאמור היינו בין אחרוני היהודים שנשלחו מפראג. נוסעים ברכבת בערך שעה, 60 קילומטרים, אנחנו מגיעים לשם, יורדים מהרכבת, מובילים אותנו לתוך אולם, בתוך החומות, הייתי אומר מין בקום, מתקן קליטה לגטו. שולחנות עם פקידים יהודים, מאחוריהם עומדים הנאצים, ה-SS במדים. שולחן אחד רושמים, שולחן שני יושב איזה רופא, שולחן שלישי פותחים את המזוודות, מוציאים משם מה שאסור להכניס לגטו. ובסוף השורה, שמסיימים את התור הזה, מפרקים את המשפחה, את כל המשפחות. שלחו את אבא לכסר קטין לגברים, את אמא לכסר קטין לנשים, את אחי ואותי למעונות נוער, שונים כי היינו בגיל שונה, אבל במקרה שכנים, היינו בית ליד בית. בגטו התנהלו החיים, הייתי אומר, כמעט כמו בעיר נורמלית. הייתה הנהגה יהודית, מין עירייה, מתחת לפקודת הנאצים כמובן. והעירייה, ההנהלה הזו, היו לה מחלקות, מחלקת נוער, מחלקת בריאות, מחלקה טכנית וכו' וכו'. וכל זה, הכל בפקודת הנאצים. הנאצים אמרו להנהגה היהודית, זה מה שצריך לעשות, והיהודים הפעילו את כל האוכלוסייה היהודית. העיר טרזין, עד היום, יש בה בערך 6,000-7,000 תושבים. חלק בכסר קטינים, חיילים, וחלק אזרחים. בתקופת השיא של הגטו, חיו בה בערך פי 10, נדמה לי 65,000 תושבים. איך זה קרה? הנאצים דחפו לשם עוד ועוד יהודים, אמרתי, מכל אירופה, ובגטו, בכל המקומות, הקימו 3 קומות של דרגשים. דרגשים מעץ, אולי ראיתם פה בתערוכה, ופה אני נכנס
לתאר את קבוצת האסירים בגטו, שבעיניי, לא רק בעיניי, היו הכי מסכנים בכולם. זה היו הזקנים. בגטו, כעיקרון, כל אחד מגיל 16, אם אני לא טועה, עד גיל 60 היה חייב לעבוד. אנשים זקנים לא עבדו. האוכל בגטו היה בצמצום, בכל אירופה הייתה מלחמה, הייתה הקצבת אוכל. מי שעבד קיבל קצת יותר אוכל. מי שלא עבד קיבל פחות. כולם בגטו היו רעבים, אבל מי שלא עבד היה יותר רעב. יותר מזה, מי שעבד באיזשהו ענף שבו אפשר היה להגיע לאוכל, אופים, טבחים, קצבים, מובילי אוכל, אנשים שעבדו בחקלאות בשביל הנאצים מחוץ לגטו, כאלו תמיד יכלו לגנוב משהו. מי שעבד בחקלאות יכול היה לגנוב פה מלפפון או שם עגבנייה, מי שעבד במאפייה יכול היה לגנוב איזה חצי לחם. מי שלא עבד, והזקנים לא עבדו, לא הייתה לו אפשרות כזו. ועוד, מי שידע לעשות משהו, לתקן משקפיים, לתקן שיניים, לתקן עת נובע, לתקן שעון, יכול היה להרוויח. לא כסף, זה לא היה שווה. אוכל. למי שנשברו המשקפיים היה חייב שיתקנו לו. אז הוא נתן לזה שידע לתקן אותם 2 מנות לחם שיתקן לו את המשקפיים שנשברו. וכך קרה שהזקנים היו הכי מסכנים. יותר מזה, עוד יותר מזה. אם אתה בן 15 או 20 או 30, זו בעיה בשבילך לקפוץ על סולם קטן ולעלות לדרגה השלישי למשל. אם אתה בן 70 או בן 80, ואולי חולה, זו בעיה רק לטפס ולרדת שוב. ועוד מזה, עוד יותר מזה. אנשים זקנים, גם חולים, צריך ללכת בלילה לשירותים, אולי 5 פעמים. ואם יש לו שלשול, אולי גם יותר. אז הוא צריך לקום, לרדת את הקושי הזה מהדרגה של העליון, עוד לרדת לחצר מהקומה, כי המכרעות לא היו בתי שימוש. המכרעות היו בחצר, עושה מה שעושה, חוזר חזרה, רק חזר צריך לרוץ עוד פעם. תנועות הנוער, כל תנועות הנוער, פעלו גם בגטו באיזושהי צורה, ובין הדברים שיכולנו לעשות, חוץ מלמשל ללמוד עברית, היה לעזור לזקנים האלו. התארגנו, אמרתי, כל תנועות הנוער, בדבר שהיה נקרא במילים העבריות יד תומכת. זה התנהל כך שהלכנו עוד פעם, בדרך כלל זוגות, הלכנו לבקר אצל הזקנים המסכנים האלו, לעזור להם. היו כאלה שעזרנו להם לנער את השמיכות שלהם, לכבד את החדר, להביא להם אוכל לאלו שלא היה להם כוח לעמוד בתור. היו כאלה שהיה צריך לשבת איתם ולהקריא להם, כי הם לא ראו טוב. והיו כאלה שהיה צריך לשבת איתם, כי הם היו מסכנים מאוד ולבד מאוד, וזה עזר להם קצת, אולי. יום אחד אני אחרי העבודה הולך לבקר אצל אבא או אמא, אני לא זוכר, כי כל יום אחרי העבודה הלכנו לבקר אחי ואני אצל אבא אמא. ואני בדרך רואה שבאחד הבניינים בגטו, מקודם כנראה היה איזה שער. ראיתי בקיר הייתה מין קשת כזו, והפתח איפה שפעם היה השער היה סגור עם לבנים. בלי מלט, רק שמו שם לבנים, עם חורים. אני מסתכל ואני רואה חדר קטן כזה עם תקרה כמורה, מלא פסולת, בניין, שקים ריקים, קרשים שבורים, חול. ואני החלטתי עם אחי שאנחנו נשפץ את המקום הזה ונעשה להורים
אבא, אמא, חדר משפחה. במשך איזה 5-6 שבועות, כל יום אחרי העבודה, אחי ואני שאלנו מריצה ממקום העבודה ועט. הלכנו לשם, פתחנו כמה לבנים בשביל להיכנס, ניקינו את המקום מהפסולת שהייתה שם, גנבנו סיד באיזשהו מקום וסיידנו את זה. זה היה חדר קטנצ'יק של 2 מטר על 1.80 מטר, משהו כזה. בנינו זוג מיטות, מקרשים שגנבנו, שולחן קטן. כל יום אחרי שעבדנו שם שעה, שעתיים, סגרנו שוב בלבנים כדי שמישהו אחר לא יפלוש לשם. וכשסיימנו, הגשנו בקשה להנהגת הגטו, שירשו לאבא ואמא לעבור לשם לגור יחד, וקיבלנו את הרשות הזו. ההנהלה הייתה מעוניינת כי זה שחרר להם מקום במקום אחר, וכך קרה שבתחילת 1944, כמה חודשים אחרי שהגענו לגטו, ההורים שוב יכלו לגור יחד, והחדר הזה הפך להיות למין מרכז לכל המשפחה, דודים, דודות שעוד היו בגטו, שיכלו מדי פעם להיפגש שם. כל אחד בגטו היה צריך לעבוד, אמרתי, אבל הייתה מילה אחת שהפחידה את כולם בגטו, המילה טרנספורט, גירוש, משלוח. כל הזמן הגיעו לגטו טרנספורטים, אמרתי, מכל מיני ארצות באירופה, וכל הזמן יצאו טרנספורטים. אנשים זומנו, עלו על רכבות ונסעו, והנאצים לא אמרו בדיוק לאן, הם אמרו למזרח. מזרחית מצ'כיה זה פולין. יותר מזה לא ידענו. בתנועות הנוער, עוד פעם, בכל תנועות הנוער, קבענו בינינו צפנים, קודים, שאם מישהו מאיתנו נוסע עם ההורים שלו במשלוח, בגירוש, למזרח, אם הוא יצליח במקרה לשלוח ידיעה, גלויה, מכתב, פתק לגטו, שיוכל אולי בצופן להודיע לאלו שנשארו בגטו, איפה הוא נמצא, מה הוא עושה, אולי אלו שייסעו אחריו יוכלו להתכונן יותר טוב. וכאן בא סיפור על 2 סצנות, 2 מצבים שהייתי, חלק מהם הייתי עד להם. בחור בשם רודולף, שם פרטי ושם משפחה רוזן, נסע עם ההורים שלו במשלוח למזרח. וכמה שבועות אחרי שהוא נסע, הגיעה ממנו גלויה. הגלויה כנראה נכתבה בידיעת הגרמנים, הייתה כתובה בגרמנית, בבלוק לטרס, אותיות דפוס גדולות, והוא כותב שם בערך כך: חברים יקרים, אני נמצא פה עם זה ועם זה, חברים אחרים שהכרנו, אנחנו עובדים קשה, דרישת שלום לזו ולזה, ברכות לכולם, רודי, שם פרטי, ובמקום שם המשפחה שלו רוזן, הוא כתב נמות. הוא השתמש במילה העברית, כולנו כבר ידענו קצת עברית, N-A-M-U-T, נמות, רודי נמות. ואני זוכר סצנה, ישבנו חבורה של 15-20 בנים ובנות, בני 17 בערך, בעליית גג, שזה היה מין מועדון מאולתר שלנו, קורות עץ היו שם שמחזיקות את הגג, והגלויה הזו הולכת מיד ליד. כל אחד מנסה להכניס את עצמו, את הראש שלו לתוך ראשו של רודי רוזן. מה הוא מתכוון? נמות. זה לא היה הצופן שקבענו, נמות. ואנחנו מתווכחים, מה זה נמות? ישבנו אולי חצי שעה על הגלויה הזו, והגענו יחד למסקנה כך: כנראה שהוא במצב קשה, חולה, עובד קשה מאוד, רעב, מדופרס, והוא לא חושב שהוא ישרוד. ולכן הוא כותב נמות. ובמקרה,
זמן קצר, אולי שבועיים שלושה אחרי זה, מגיעה עוד גלויה מאותו רודי רוזן. אותה מתכונת, חברים יקרים, פעם, חתום הפעם בשמו הנכון רודי רוזן, אבל הפעם הוא השתמש באחד הצפנים שקבענו. אם כל האותיות בגלויה היו באלכסון קל, נגיד ככה, פה ושם הייתה אות באלכסון קצת הפוך. ואם הוצאנו את האותיות ההפוכות האלו, יצאה המילה הגרמנית גסטוד, תרגום מוות בגזים. הגלויה הולכת מיד ליד, כל אחד מנסה לראות, אולי יש שם עוד משהו, שום דבר, רק המילה גסטוד. ואנחנו מתווכחים, מה זה גסטוד? על תאי גז אז אף אחד עוד לא שמע. דיברנו עד שמישהו נזכר שהוא קרא שבמלחמת העולם הראשונה, 25 שנים קודם, כבר השתמשו בקרבות בגזים רעילים. אז כנראה שרודי רוזן עובד במפעל כימי שבו מייצרים גזים כאלו, ויש שם דליפות, תאונות עבודה, ואנשים מתים תוך כדי עבודה מתוך דליפות של גז. כי על תאי גז אף אחד עוד לא שמע אז. למחרת יום הכיפור 1944, סוף ספטמבר 44, גם אחי ואני זומנו לטרנספורט. נפרדנו מההורים, אני אקדים פה, ההורים נשלחו חודש אחר כך והומתו, נרצחו בתאי הגז באושוויץ. כל יתר המשפחה גם כן. אחי ואני עולים על רכבת. לא קרונות כפי שאתם מכירים פה, אלא קרונות של בהמות, כמו מקולה, מין ארגז ענקי כזה. למעלה בכל ארגז כזה, 2 חלונות צרים בכל צד. זה היה משלוח של רק גברים ובנים. אחי ואני עולים על קרון, היו 50, 60, אולי 70 גברים ובנים בכל קרון. סוגרים עלינו את הדלתות. בכל קרון היו 2 דליים, אחד עם מים לשתייה ואחד לצרכים. שניהם לא הספיקו. הרכבת מתחילה לנסוע. אני הייתי אחד היותר אתלטיים, גם היותר קלים, אז מדי פעם הרימו אותי 2 על הכתפיים. אני מחזיק בסורגים של החלונות האלו, מסתכל החוצה ומדווח לקרון החשוך קצת מתחתי. מה אני רואה? כנסייה גדולה, בית חרושת בולט בשטח, שם של תחנת רכבת שעברנו לידה. ומישהו בתוך הקרון תמיד היה שהכיר את המקום. או שהוא בא משם, או שהוא עבד שם, או שהוא טייל שם. וככה הייתה לנו מין מפה וירטואלית. אנחנו ידענו שמגטו טרזין נסענו קודם צפונה, ובקרבת העיר דרזדן בגרמניה נסענו מזרחה, כיוון פולין. אני לא יודע כמה זמן נסענו, או יומיים או 3, כי הרכבת שלנו עצרה כל כמה קילומטרים ונתנה לרכבות יותר חשובות כנראה לחלוף לידינו. אנחנו הגענו בערב בחושך, הרכבת עוצרת באופן סופי, פותחים את הדלתות, והתמונה שכמובן לעולם לא אוכל לשכוח אותה נגד עיניי היא כזו. ברקע הרחוק אני רואה כמה ערובות, אני לא זוכר כמה, ומעל לכל ערובה להבה ענקית. מי שמכיר את בתי הזיקוק בחיפה, יש להם להבה כזו, 3 מטרים גודל, שורפים שם איזה גזים או משהו. ומעל הלהבה יוצא עשן סמיך שחור, מסריח, שחודר בכל מקום. יותר קרוב אלינו, לפני הערובות, ים של גגות נמוכים. שורות של גגות צריפים מסודרים בשורות. עוד יותר קרוב אלינו, לפני הצריפים, גדר כפולה. ואני שעברתי גם בחשמל, ראיתי מיד
בגדר הפנימית, על יד הצריפים, החוט, התיל הדוקרני, מתוח על איזולטורים, על מבודדים לבנים מחרסינה, זאת אומרת שהגדר טעונה בחשמל. מדי פעם בגדר מגדל שמירה מעץ, ולמעלה מסתובבים זרקורים. לפני הגדרות, יותר קרוב אלינו, שרשרת די דלילה של חיילי אס-אס, כולם עם נשק אוטומטי וחלק עם קלף ברצועה. לא הרבה, כל 30-40 מטר אולי איזה חייל. עוד יותר קרוב אלינו, כבר קרוב מאוד לרכבת, שורה צפופה של גברים ובנים במדים שהיו נראים לנו כפיג'מות. חפשים בהיר צהוב, בהיר כהה, בהיר כהה, בהיר כהה, גם כובעים כאלו. אנחנו לא הכרנו את המדים האלו, אנחנו היינו כולנו מהבגדים שלנו מהבית, אבל הבנו שזה מחנה ריכוז, ואלה הם אסירים בתוך מחנה הריכוז, והם צווחים עלינו בגרמנית לא כל כך טובה. אסור לדבר, מהר לצאת מהקרונות, תקפצו מהר מהר, עזבו את כל הדברים בקרון, תקבלו אחר כך. לא קיבלנו כלום אחר כך. הקרון כזה הוא די גבוה, אולי מטר, 1.20 מטר מהפסים. מי שלא קפץ מספיק מהר קיבל מכה עם מקל או עם כבל על הגב. ואנחנו עומדים בצד אחד הקרונות כבר בלי אנשים, אנחנו באמצע, בצד שני השרשרת הצפופה של אסירים ותיקים במחנה. הם לוחצים אותנו כמו משחת שיניים ככה, עד שהיינו לטור עורפי. לפנינו במה נמוכה עם זרקורים מעליה שמסנוורים אותנו, ואני הייתי בערך עוד עשירי בתור הזה לקראת הבמה הקטנה, כאשר אחד האסירים הוותיקים שעמדו לידי מתכופף אל האוזן שלי ולוחש לי באוזן בגרמנית, עשה את עצמך יותר מבוגר. אני לא ידעתי למה זה טוב, למה אני צריך להיות יותר מבוגר, הייתי בן 18, אבל הייתי נמוך ורזה מאוד. ואני באותו רגע חשבתי אם הוא מדבר אליי בזמן שאסור לדבר, כנראה שזו עצה חשובה. וכאשר הגעתי להיות ראשון מול הבמה הקטנה, אני רואה עומד שם קצין אס-אס, חתיך בלונדי, כפפות לבנות בידיים, מגפיים מבריקים, על ידו עוד כמה חיילי אס-אס, ואחד מהם שואל אותי בגרמנית, wie alt, בן כמה אתה? ואני ניסיתי לעשות את עצמי כמה שיכולתי רחב וגבוה, ואני אומר 21, הייתי בן 18. והוא ממשיך לשאול, גזונט, אתה בריא? אני אומר, יבול, כן. והקצין עם הכפפות הלבנות עשה ככה. אני הבנתי שעליי ללכת לשם, גם אחי אחריי, אחרים נשלחו לצד השני. הלכנו לצד, 30-40 מטר משם, שם חיכו לנו 2 מהאס-אסמנים, וכשהיינו קבוצה, אני לא יודע, בני 30 אנשים, 40 אנשים, הצעידו אותנו לתוך המחנה בטור עורפי. אחד האס-אסמנים קדימה, אחד מאחורה, והולכים. אחרי כמה מאות מטרים, במקום קצת חשוך בין הזרקורים, עוצרים אותנו, ואחד האס-אסמנים אומר לנו, למי שמכם יש עוד איזה דברי ערך, כסף, טבעת, שעון, תמסרו לנו עכשיו, אם לא, ייקחו לכם אחר כך בכוח. לאחי ולי כבר לא היה כלום, אבל היו כאן אנשים שהיה להם, אז מסרו להם. בדרך כלל, למדנו עוד מקודם בגטו, שיהודים לא מדברים אל אס-אסמנים אם לא נשאלים. אבל אם הוא כבר דיבר איתנו, אז אחד מהקבוצה שלנו העיז ושאל אותו, תגיד, מה ההבדל
בינינו שהקצין שלח אותנו הנה, והחברים שלנו שבאו יחד איתנו בקרון ששלח אותם לצד השני. אז האס-אסמן עונה, אתם הבריאים והצעירים, אתם הולכים למחנה לעבודה קשה. לצד השני נשלחו הזקנים והחולים לעבודה קלה יותר. היה נשמע מאוד הגיוני, זה היה ככה בכיוון הארגון הגרמני. העבירו אותנו מקלחת, קיבלנו בגדים אחרים, לא עם פסים, קיבלנו בגדים משומשים, שכנראה מישהו כבר לא היה צריך אותם. ואנחנו מוצאים את עצמנו בלילה לח, בבוץ, בחשיכה, חצי חשיכה, ועומדים באיזשהו תור, בכל מקום עמדו בתור, לא זוכר כבר תור למה, היה תור לרישום ותור לקבל כלי אוכל ותור למגורים, לא יודע למה. אסור לדבר. שומר עלינו אחד האסירים הוותיקים, שהיה לו פה מין פס, היה כתוב קאפו, אנחנו לא ידענו מה זה, היום אנחנו יודעים, זה משהו כמו ממקף. והתור מתקדם לאט לאט. ופתאום אני רואה שבין הצריפים באחד השבילים מתקרב בכיוון שלנו אסיר ותיק עם פיג'מה, שהוא כנראה צעיר, על פי הליכתו, בחור צעיר. וכשהוא התקרב יותר, אני זיהיתי אותו. זה היה קרוב מרוחק, לדייק, בן דוד של בן דוד שלי, ששנה קודם לכן עזב עם ההורים שלו את גטו טרזין למזרח. אני פה אציין בסוגריים, אבא שלו היה רב, יהודי שמנמן, נמוך, שבחיים שלו לא עשה שום עבודה בידיים שלו. אמא שלו הייתה דוקטור בזכות עצמה, זה היה מאוד נדיר, נשים אז לא הלכו כל כך לאוניברסיטה. גם היא בחיים לא עשתה כלום בידיים שלה, משקפיים, 2 סנטימטר עובי. כשהוא התקרב ככה, השביל שלו כמה שקרוב על ידי, אסור לדבר. אז אני ככה חצי לוחש, חצי צועק, וולפי. זה היה הכינוי שלו במשפחה. וולפי זורק את הראש, מזהה אותי ואת אחי שם בתוך התור, ניגש אלינו, לא מותר לדבר, הוא גם היה בעל תפקיד כלשהו במחנה. והוא אומר לנו, אני צריך לקחת את הנערות האלו לאן שהוא, תחכו לי במקום כדי שאמצא אתכם, אני אחזור ונדבר. הלך, אחי ואני נתנו לאחרים להקדים אותנו בתור, כדי להישאר במקום. ואומנם, וולפי חזר, לא יודע, אחרי רבע, חצי שעה, מוציא אותנו מהתור, היה לו מותר, וגם הביא לנו משהו לאכול, היינו כבר רעבים. ואני שואל אותו, איפה אבא שלך? הוא היה צעיר ממני, היה בן 16 אני חושב. הוא מצביע עם האגודל ככה על אחת הערובות האלו ואומר, אבא שלי שם. אני אומר, ואמא? גם אמא. אני אומר, מה אתה אומר? מה ההורים שלך יכולים לעשות במכרות? או במפעל פלדה? הוא מסתכל עליי ואומר, על איזה מכרות אתה מדבר? איזה מפעל פלדה? אני אומר, אנחנו יודעים, אנחנו בגבול גרמניה-פולין. כולם יודעים מבית הספר, זה אזור של מפעלי התכה, מפעלי פלדה, מכרות. הוא אומר, אתם באושוויץ. לא אמר לי כלום. לא שמענו את המילה הזו מקודם. הוא הסביר לנו מה זה אושוויץ. והוא הסביר לנו שאם הוא אמר אבא שלי שם ואמא שלי שם, הוא התכוון לומר לנו שההורים שלו הומתו בתאי גז ונשרפו בקרמטוריה, במשרפות, כי אלה הערובות, זה המשרפות. ופתאום הכל הסתבר לנו, כל הפסיפס הזה הסתבר לנו. פתאום הבנו שהחברים שלנו שהגיעו כמה שעות קודם לכן ונשלחו על ידי הקצין לצד השמאלי שלו, הם כבר לא בחיים. הם הומתו תוך שעות מועטות אחרי שהגענו, הומתו בתאי גז, והעשן
נכנס לנו באף, והלהבות שאנחנו רואים זה החברים שלנו שהגיעו איתנו. פתאום הבנו גם את הגלויות של רובי רוזן. רובי רוזן כתב מאושוויץ, נמות, גסטוד, מוות בגזים. וולפי הסביר לנו, הצ'אנס היחידי לשרוד זה לצאת מאושוויץ. אני אומר, איך יוצאים מאושוויץ? דרך הגדר המחושמלת, דרך השער הנעול עם השמור. אז הוא הסביר לנו, כל בוקר יש מסדרים, כל האסירים עומדים במסדרים. כאשר תראו שבאיזשהו ריבוע של המסדר, כל אסיר מקבל כיכר לחם ושמיכה, זה סימן שיוצאים מהמחנה לעבודה בחוץ. זה הצ'אנס לצאת מאושוויץ. תשתדלו להתגנב לתוך יחידה כזו. אני לא אתחיל לתאר לכם את אושוויץ. גיהינום הוא לא בדיוק המילה. מוות מסביב. אנשים שהתאבדו לדעת על ידי זה שרצו לתוך הגדר המחושמלת. אנשים שהתמוטטו מרוב חולשה. אלימות נוראה, לא רק מטעם הנאצים, גם בין האסירים. ואנחנו כל בוקר במסדר, וגם העבידו אותנו במשך היום בסתם עבודות. אחרי משהו כמו 10 ימים, אולי שבועיים עוד פעם, אני לא יודע את הזמנים בדיוק, ראינו שבריבוע השכן על ידינו במסדר בבוקר, כל אסיר מקבל כיכר לחם ושמיכה. הסימן. נדברנו, אחי ושני חברים נוספים שלנו ואני, בהתגנבות יחידים. כל אחד ינסה למצוא רגע שהוא מקווה שלא רואים אותו, כי האס-אסמנים הסתובבו בכל מקום, וגם בעלי תפקידים אחרים, וירוץ לתוך היחידה הזו שמקבלת לחם ושמיכה. אנחנו הצלחנו 4, אחי, 2 חברים ואני, אחרים נתפסו, גם אחרים ניסו, נתפסו, קיבלו מכות רצח, ספרו אותנו עוד 10 פעמים, כי זה אף פעם לא התאים להם, אבל בסוף גם אנחנו קיבלנו כל אחד לחם ושמיכה, ואחרי, כאמור, שעות של מסדר, הצעידו אותנו דרך השער שוב אל רכבת, אותם קרונות כפי שהגענו לאושוויץ, קרונות של בהמות, ושוב נסענו באותה מתכונת כמו שהגענו. ושוב, מדי פעם הרימו אותי על הכתפיים, אני מסתכל החוצה, וכך ידענו שמאושוויץ נסענו קודם דרומה, בערך מה שהיום, לאורך הגבול בין סלובקיה וצ'כיה היום, אחר כך מערבה, דרך כל אוסטריה, שהיא ארוכה מאוד, ומשם לגרמניה הדרומית. עוד פעם, אינני יודע בדיוק כמה נסענו, בין 2-3. הגענו לכפר קטן בשם קאופרינג, בחיים לא שמענו שם כזה, בקושי מוצאים את זה במפה. שם הרכבת עצרה סופית, ואנחנו יורדים מהרכבת. פה אני אספר דבר שאז לא ידעתי אותו. אנחנו נמצאים באמצע אוקטובר 1944. עוד חצי שנה מלחמת העולם השנייה מסתיימת והגרמנים מפסידים אותה כידוע. האנגלים והאמריקאים והרוסים שנלחמו בנאצים השמידו להם בשלב זה את רוב התעשייה הצבאית שלהם. והנאצים בשלב המאוחר הזה של המלחמה התחילו להקים תעשייה צבאית חדשה, תת-קרקעית. התכוונו להקים מפעלים לטנקים ולמטוסים ולתחמושת ולרקטות מתחת לפני הקרקע, ובין היתר בסביבה הזו של העיירה של הכפר קאופרינג באזור מינכן בגרמניה הדרומית. סביב לכפר קאופרינג הנאצים באותה תקופה הקימו 11 מחנות קטנים, בערך 2,000-2,500 אסירים בכל מחנה כזה, והאסירים שם עבדו בהקמת המפעלים התת-קרקעיים האלו,
והיו אמורים גם אחר כך לעבוד באותה תעשייה. אחי ואני הוצעדנו מהרכבת אל קאופרינג 4, זה היו 11 מחנות, אנחנו היינו בקאופרינג 4. שם התנאים היו לפחות כמו באושוויץ, אולי עוד יותר קשים, תנאי מגורים נוראים, מחלות התפתחו מהר מאוד, מגפות. עבודה מפרכת לגמרי, אני עוד מעט אתאר דבר כזה. תארו לעצמכם בבוקר, מסדר, אחרי המסדר, כל יום. לוקחים קבוצה של 50 אסירים כמוני, ומביאים אותנו אל אתר בנייה. שם עומדת מכונת ערבוב בטון. יש לה משפך גדול ככה בתוך הקרקע, ולפני המשפך מגרש 30-40 מטר בריבוע, כמו החצר פה אולי. ממול, בצד השני של המגרש הקטן הזה, עומד קרון רכבת על פסים, מלא שקי מלט. מביאים אותנו קבוצה של 40-50 אסירים אל המגרש הקטן הזה, לתת ידיים כמו בגן ילדים, ליצור מעגל, לעזוב ידיים ימינה פני קדימה צעד. ואנחנו הולכים במעגל כמו עכברים בגלגל. כל פעם שאתה מגיע אל הקרון, אסיר שעומד על הקרון שם לך שק מלט על הכתפיים, אתה הולך חצי מעגל עם השק אל המערבל, שם אסיר אחר עם וו ברזל כזה פותח את השק, שופך את המלט לתוך המערבל, שם את השק הריק, חוזר חצי מעגל בלי עומס, מקבל את השק הבא. שק של 50 קילו מלט זה כבד, אבל זה לא נורא. גם היום עובדים עם זה. זה לא נורא בשביל אדם בריא, צעיר, שבע, מספר שעות סביר ביממה. שם היינו רעבים, חלקית חולים, שעות רבות מאוד, ורבים מאוד לא עמדו בזה. מי שנפל, קרס נכשל עם השק הזה על הכתפיים, בעטו אותו לתוך אמצע המעגל כדי שלא יפריע, ואם כבר לא היינו מספיק, הביאו עוד קבוצת אסירים כדי שהמכונה כל הזמן תקבל את המלט שלה. אחי לא עמד בזה, הוא מת בחנוכה 1944. אני חליתי במחלה שלא הייתה לה שום תרופה, וגם היום אין כל כך, שנקראת טיפוס בהרות, מחלה מדבקת שהיא מועברת על ידי קינים, והקינים מועברים על ידי חולדות. הגוף שלי עמד בזה ואני יצאתי מהמחלה הזו בלי שום ריפוי. ואנחנו מגיעים לאפריל 1945. כבר ברור שהגרמנים מפסידים את המלחמה. כבר לא ראינו מטוס גרמני באוויר, רק עוד אנגלים ואמריקאים. והייתה כבר אווירה שאוטוטוט המלחמה תיגמר. עוד להחזיק מעמד, אולי עוד יומיים, אולי עוד שבועיים, אבל כמעט הגענו, עוד קצת להחזיק. ב-24 באפריל, ובמקרה לגמרי השבוע, זה איך לומר את זה, יום הזיכרון שלי מבחינה זו, לא יוצאים יותר לעבודה, ובמסדר בבוקר מודיעים לנו, החזית מתקרבת, כבר שמענו תותחים, אתם מפונים, המחנה מתחסל. הצעידו אותנו 6 יממות, לנו בחוץ, היה עוד שלג בחוץ, לא קיבלנו אוכל 6 יממות. אם מישהו ראה בדרך איזה עלה ירוק מציץ מהשלג, אז התנפלו על זה 3-4 אנשים כדי שיהיה משהו ללעוס בפה. מה שהיום מכנים אחת מצעדות המוות. לא קראו לזה אז, כך. מי שנשאר מאחור ירו בו, אסור היה לדבר, אסור היה להסתובב, אפילו לראות את מי הרגו.
וכך הלכנו 6 יממות, והגענו ב-30 באפריל 1945 אל מחנה קטן בעיירה בשם אלח, שגם כן איש עוד לא שמע עליה מקודם. שם היה מחנה קטן, בלילה הגענו בחושך, הכניסו אותנו לשם, נפלנו יותר מתים מאשר חיים על אנשים שכבר היו שם. גם הם, חלקם חיים, חלקם מתים, אנחנו לא ידענו. חושך. והחזית מתקרבת, אנחנו שומעים יותר ויותר יריות מכל הכיוונים ומכל הכלים. לקראת בוקר, שהתחיל קצת להאיר אור, הרעש מסביבנו גבר, וחבר שלי שהיה מבוגר ממני קצת, היה רופא צעיר שהכיר אותי עוד מפראג, אמר בוא נברח מפה, כי פה אם יפול פגז, כולם מתים אפילו מהפניקה. הלכנו, פתחנו את הדלת, שזה היה בעצם אסור, ואנחנו רואים שאין יותר שומרים. האס-אסמנים ברחו בלילה. ורעש חזית, אנחנו באמצע החזית. ברחנו מהצריף, אחרים גם כן. מצאנו איזשהו מסתור במין מכרה, במין בור כזה בסוף המגרש, המגרשים, המסדרים. ויורים, אנחנו באמצע החזית, עפים פגזים מכל הכיוונים. ולאט לאט זה עבר אותנו. אנחנו ממש הרגשנו איך שהחזית זזה מעלינו, והגרמנים נסוגים, ומי שתקף אותם, אנחנו אז לא ידענו מי זה, מתקרב, ופתאום אנחנו רואים ליד היער, מחוץ למחנה, מתקרב טנק, והיה ברור לנו שזה לא גרמני. הגרמנים היו בצבע אפור וזה היה בצבע זית. הוא מתקרב, דורס את הגדר הטעונה חשמל גם שם. אחרי הטנק אנשי חי"ר, עוד טנקים, ואנחנו יוצאים החוצה. ואחרים גם, אנחנו רצים לקראתם ככה כמו שלדים שהיינו מצופים באור. בצריח הטנק עומד איזה ג'ינג'י, לועס את המסטיק שלו, מדבר לתוך איזה קופסה מוזרה, ווקי טוקי, לא ידענו מה זה. והחיילים שאחרי הטנק ראו אותנו, מסכנים שהיינו, וזרקו לנו מה שהיה להם בפאוצ'ס. מה היה להם? סיגריות ומסטיקים. אז זרקו סיגריות ומסטיקים, ואנחנו התנפלנו על זה כמו חיות טרף. עכשיו באים איזה שבועיים, שאני לא בדיוק זוכר אותם. כנראה הייתי באפיסת כוחות טוטלית. אני רק זוכר שעוד באותו יום, נדמה לי, או למחרת, האמריקאים, כי זה היו האמריקאים, מסתבר, הקימו במהירות עצומה בית חולים שדה. שם בדקו אותי, יש לי בבית תעודה שבה רשם, הרופא שבדק אותי, שקל אותי גם, שאני שוקל 65 פאונדס, האמריקאים כותבים. זה בערך 29 קילו. הייתי בן 18, תתארו לכם 29 קילו. אם ראיתם תמונות או סרטים של שלדים כאלו מצופים באור, אני הייתי אחד השלדים, גם אם לא רואים את זה היום עליי. הייתי שם אצל האמריקאים, כנראה בבית חולים שדה, אני רק זוכר איזה מיטה מצופה בסדין לבן, שזה לא ראיתי את זה הרבה זמן מקודם. וכנראה שהגוף שלי התגבר על כל מה שעבר עליו, ואני אמרתי שוב על הרגליים. לקראת סוף מאי, זה היה ב1 במאי, לקראת סוף מאי, אחרי 2.5, 3, הבראתי מספיק והחלטתי לחזור לפראג. אני אמנם ידעתי כבר ממישהו שהוריי לא בחיים עוד. קיוויתי שבכל זאת אולי מישהו שרד מהמשפחה, מחברים מהתנועה, וחזרתי לפראג. בפראג הסתבר לי שחוץ ממני שרדו מכל המשפחה הנרחבת בפראג, כפי שאמרתי, עוד 2. אחד היה אח של סבתא שלי, במזל אדיר,
ואחת הייתה אישה שהייתה נשואה למין בן דוד שלי. חוץ מזה, כל היתר מתו, נרצחו בצורה כזו או אחרת. באותה תקופה התחילו להגיע שליחים מן הארץ, ושכנעו אותי לעבור מפראג לסלובקיה, הייתה חלק של צ'כוסלובקיה אז, כי משם הסיכוי שלי לעלות ארצה במסגרת התנועה הרבה יותר גדול, כי בצ'כיה שרדו מעט מאוד נוער, בסלובקיה הרבה יותר, והתנועה קמה שם יותר מהר על הרגליים. פה בא איזה קטע קצת מצחיק. אני מגיע לברטיסלבה, בירת סלובקיה, הנהלת התנועה, שולחים אותי להכשרה צעירה, שאדריך שם חצי שנה, ואחר כך אני עולה ארצה עם קבוצת הנוער שנמצאת שם. בסוגריים, אני תמיד בתור טינג'ר ככה חשבתי, אני פעם התחתן עם בחורה קצת נמוכה ממני, עם שיער שחור, עם עיניים שחורות, עם אור כהה, מין תימניה כזו. ואני מגיע להכשרה הזו, הייתה שם כבר מדריכה, אם הבית, שגם היא עברה אושוויץ ועוד מחנות. קצת גבוהה ממני, ג'ינג'ית, אור בהיר לגמרי. אחרי כמה חודשים התאהבנו, התחתנו, מחכה לי בבית. אנחנו נשואים 72 שנה, למרות שזה מנוגד לכל מה שחלמתי על זה בתור טינג'ר. זהו הסיפור. התנועה לא אישרה לנו לעלות ארצה אחרי חצי שנה, כי לא היה מי שיחליף אותנו. אז נשארנו לעוד חצי שנה ועוד חצי שנה, בינתיים נולד לנו בן. ובסוף, אחרי 3 שנים בערך, עלינו ארצה עם קבוצת ילדים, חניכים שלנו. היינו כמה שנים חברי קיבוץ, עזבנו, עברנו לקריית טבעון, שם אני גר עד היום. יש לנו ילדים, נכדים, וגם כבר נינים ונינות בארץ. וזהו הסיפור שלי. אם יש שאלות, אני מוכן לענות, אם יש זמן לזה, ואני מבקש שמי שיכול לתרגם לי או לחזור לי על השאלות, כי אני לא שומע טוב. כן. מתי עליתם לארץ? אנחנו עלינו ארצה בתחילת 49, כמעט בדיוק עם שחרור אילת. אם נולדת בצ'כיה, מאיפה אתה יודע גרמנית? אז קודם כל כך, בצ'כיה של ילדותי, גרמנית הייתה שפה מקובלת, כי צ'כיה הייתה עד 1918 חלק של המונרכיה, הממלכה האוסטרית-הונגרית, וגרמנית הייתה השפה הרשמית. יותר מזה, אמא שלי הייתה מגרמניה ובקושי ידעה צ'כית, זאת אומרת, שפת האם, תרתי משמע, זה גרמנית. האם שלי דיברה כמעט רק גרמנית, וגם אבא שלי גרמנית הייתה השפה העיקרית שלו. אבל אני גדלתי למעשה עם גרמנית וצ'כית כמעט בו זמנית, ועם זה למדתי גם עוד עברית מתוך משפחה דתית. לא עברית מדוברת, אבל לקרוא ולכתוב, למדתי עברית בגיל 4-5. ראית את היטלר? אני ראיתי את היטלר ממרחק של 150 מטר בערך. הוא היה בפראג, במין תהלוכת ניצחון, ואני ישבתי, אמרתי איזה 150 מטר משם, והוא עבר שם באיזה מכונית פתוחה. לא ראיתי הרבה. חוץ מזה, מי שלא ראה אותו לא הפסיד כלום. עוד מישהו? עוד שאלות? טוב, אז תודה רבה לך, מקסי, שבאת ושיתפת. ותודה רבה לכם.